שמי אופי רברבוך, אני בן 18. לפני כחצי שנה נדרשתי להתייצב לשירות צבאי. אני החלטתי לסרב להתגייס לצבא, ועל כך אני משלם בכליות חוזרות. רק ישבתי 150 יום בכלא צבאי, בסבבים של 8 כליות. בתקופת הצו הראשון והמיונים הראשונים עוד רציתי לשרת בצבא ואפילו לעשות מה שנקרא שירות משמעותי. התמיינתי ליחידות מובחרות, לטייס, והייתי בגדנה של שייטת 13. אחרי שלמדתי ושמעתי הרבה על מה שהצבא עושה ואחרי שנחשפתי לחומר על אלימות ועל מוסר, הבנתי שאני מתנגד לשימוש באלימות בכל דרך שהיא. אני לא יכול להסכין עם מערכת שמשתמשת באלימות לשם פתרון סכסוכים. בבחירה שלי לסרב, השפעתי הרבה באמת מכל האנשים שעשו זאת לפניי. לולא הם, ייתכן שבכלל לא הייתי יודע על האפשרות הזאת, והייתי חושב שבאמת הצבא זה להתגייס לצבא לשירות משמעותי או אפילו לשירות לא משמעותי, היא הבחירה היחידה. חשבתי שזה מה שכולם עושים, אז זה מה שאני צריך לעשות. עוד דבר שהשפיע עליי הוא צפייה בעדויות רבות של ארגון שוברים שתיקה. הבנתי שגם בן אדם טוב שחושב שהוא מגיע לשם והוא ישפיע לטובה, אז כשהוא מגיע לפעילות המבצעית, אז הוא בעצם הערכים הצבאיים וכל מה שהוא, כל הפקודות שהוא מקבל וכל הלחץ שמסביבו, הוא לרוב מכריע לעומת הערכים שהוא מביא מהבית. באקט הסירוב שלי חשוב לי להבהיר שבעצם לא כל בן אדם שהוא אזרח המדינה מסכים למה שהצבא עושה. שיהיה ברור שלא מדובר כאן ביהודים נגד ערבים לצורך העניין, אלא באנשים שלווים שרוצים לחיות בשלום לעומת אנשים שרודפים אחרי כוח ומאמינים באלימות. בתחילת הדרך אני האמנתי שהסירוב צריך להיות משהו אישי שלי, ולכן אני באמת סירבתי 7 פעמים לשירות צבאי. בלי לערב שום גורם תקשורתי בזה, בלי להצהיר את זה בפומבי. לאחר הרבה פעמים שחזרתי על סירובי בבקו"ם לשרת בצבא, הבנתי שיש משמעות מאוד גדולה לבוא בעצם ולצעוק את מה שאני אומר. אני רוצה שכל נער שמגיע לגיל הזה יבין שגם אם הוא בוחר להתגייס, הוא בעצם מקבל החלטה שיש לה מטען מוסרי מאוד חשוב. והעובדה שהוא הולך עם הזרם, שזה מה שהרוב עושה, לא מקלה מהאחריות המוסרית של הבחירה עצמה. מדברים איתי על מצב שבו כולם יסרבו, אני חושב על המצב שבו כולם יתגייסו וכולם יגידו כן לדבר הנורא הזה שקורה. זה הרבה יותר מפחיד אותי לחשוב שכולם הולכים עם העדר, כולם הולכים אחרי כל מה שאומרים להם. מההיסטוריה אנחנו יכולים לראות דוגמאות רבות למקרים שבהם אנשים לא חשבו על מה שהם עושים וחשבו שהם תורמים, חשבו שהם עושים את המעשה הנכון, וזה הלך למקומות מאוד רעים. כסרבן מצפון חשוב לי להבהיר שאני לא מתנער או משתמט מהאחריות החברתית שיש לי. אני 3 שנים התנדבתי דרך תנועת נוער, ואני מאמין שבהמשך החיים שלי אני אתרום עוד רבות לחברה, ואני רוצה שכל נער ונערה יבין שיש דרך לתרום לחברה גם בלי להחזיק נשק ביד, וגם בלי לשתף פעולה עם המערכת הצבאית.